אני רואה אותך מסתכל על הקיר. אז אני בדיסינקרט. יש ארגזים אמו שאתה בינתיים יכול לשים עליי שי? לא, אז אנחנו בדיסינק רציני, קיר. אתה גם רואה את זה, נכון? שאני אוריד אותם? יש סיכוי. שי, אתה יכול בטח לשים לנו נשקים? לא. למה אתה שמים? רק אני רואה אותך בכלל מסתכל על הקיר. מה זה? לפטופ? מיסינג. MCC command 0.6 טקסט. משהו מיסינג. לא, אני יודע, אני רואה. גם אני רואה חיילים קופצים. איפה? אני לא רואה אתכם. כל הבוטים קופצים. מדלגים! כן. זה לא נכון! יש לנו דיסינק. אני לא רואה אותם קופצים. תראה לי, יש דיסינק. אז בוא נמחק אותם, בוא נוריד אותם. יואו, זה שי. שי הולך באוויר, עף באוויר. אתה רואה אותה גם קופץ, נכון? שי קופץ. מה זה? יש לנו... צילמתי את זה. נראה לי ששניכם יש לכם משהו שחסר. עכשיו זה... הנה, עכשיו אתה במקום. כאילו יש פה הר או משהו. יש פה הר, תגיד. יש פה בניין, ועומדים על הבניין השלושה. אז אנחנו לא רואים את הבניין בגלל זה. לא, אז אנחנו לא רואים את הבניין בגלל זה. אתם לא רואים את הבניין? לא. הנה, עכשיו אתה נכנסת אליו, נכון? אתם רואים עוד בניינים? לא. לא, אנחנו רואים הכל שטח פתוח. אז... אני יורה בהם, נו. יש לנו בעיה רצינית. הייתי אומר את זה, כן.